התוכנית היומית של רוני וג'קי. שלום וברוכים הבאים לתוכנית היומית שלנו, והיום נעסוק בפחדים. אימא'לה! זה אני, פחדים. אני לא פוחד משום דבר. באמת? גם לא ספרי נגד ג'וקים? אימא'לה! סתם רציתי ללמד אותך לקח, כי אתה כל הזמן מבהיל אנשים. זוכר מה אני תמיד אומרת לך? אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך, כן. לפחות הוא למד משהו. ג'קי? ג'קי? ג'קי! אני לא מבין למה אנשים נבהלים ממני, אני רק ג'וק. היי, הוא הגיע. והיום בתוכנית שלנו יש אורח מיוחד מאוד. קבלו את אספון! טוב, מה? מי? שלום וברכה, רוני לט, תודה רבה שהזמנת אותי להשתתף בתוכנית שלך. היי אספון. שלום, שלום. יש כאן תיקן. תיקן? מי תיקן? ג'קי, נבהלת אותו! הוא נבהל ממני? הוא נבהל מתיקן. אתה תיקן זה ג'וק! באמת? חוץ מזה, מי נבהל מג'וקים? מה עושים? מהר, תביא מים. לא מצאתי מים, אבל... קטשופ יעזור? ימי. ספון, מצטער ש... רק רציתי לבקש סליחה. אספון. איפה התיקן? התיקן כאן? כי אני מעדיף תיקן מאשר יהיה פה תיקן. אספון, אין כאן תיקן. אין כאן? זאת אומרת, כן. כן, איפה הוא? אספון, אתה באת להתארח בתוכנית היומית של רוני וג'קי. וג'קי. אז ג'קי הוא התיקן חתיך הזה! מתוק הזה! המפחיד הזה. אספון, אנחנו פשוט חייבים להמשיך בתוכנית. ואני חשבתי שתעמוד באמצע. אולי בכל זאת תעמוד כאן לידו ותראה שהוא לא עושה כלום. כן, כמובן. ככה גם תתמודד עם הפחד שלך. כמובן. יופי. ועכשיו... החידון המהיר בעולם. והפעם עם האורח שלנו, אספון. אני אשאל אתכם 3 שאלות בנושא פחדים ואתם צריכים לענות עליהן כמה שיותר מהר. שאלה ראשונה, מה עושים כשמפחדים בלילה מהחושך? מדליקים את האור. אפשר להדליק נורת לילה ליד המיטה, או לבקש מאמא או מאבא שיחבקו אותך או ייתנו לך נשיקה. מצוין, נכון מאוד אספון. לשאלה הבאה, מה עושים כשמפחדים מבעלי חיים? למשל, כלבלב. בורחים כמו ג'וק. לא, צריך להבין שכלבלב עשוי להיות ידידותי ושהוא לא מסכן אותנו. חוץ מזה, מי בכלל פוחד מבעלי חיים? נכון מאוד. ואספון, עכשיו שאלה עבורך. מה הפחד הכי גדול שלך? ג'וקי! מי מפחד מבעלי חיים, מי מפחד מבעלי חיים? ג'וק זה בעל חיים, מי מפחד מג'וקים? טוב, לפחות הוא יתמודד עם הפחד שלו. אז תודה שהייתם איתנו בתוכנית היומית של רוני ג'קי! ואספון. את בטוחה שקטשופ לא יעזור?